ננסה להצחיק אותם ולגרום להם לזוז. מה את אומרת? בואי נראה. תעשי להם פרצופים, תעשי להם... הנה הוא צחק. אז אנחנו ממשיכים, אתה כבר לא פסל קפוא. הם קפאו, בואי ננסה להצחיק אותם ולגרום להם לזוז. הנה הוא צחק, אז אנחנו ממשיכים לעוד פעם אחת. לא מסתובבים כי אנחנו פסלים. בואי נראה, אולי נצחיק אותם שמה מאחורה. אסור לזוז, אתם פסלים קפואים בארץ הכפור. את מי את רוצה להצחיק? הנה הוא צחק, אז אנחנו ממשיכים לעוד פעם אחת. להכין את הכנפיים. ציפורים סגורות, סובבות. ננסה להצחיק את הבנות. היי, מה זה? הפסלים כבר לא קפואים? הנה היא צחקה. אז אתם ממש אלופים. הצלחתם במשימה הראשונה. והמשימה השנייה, חברים, אתם עכשיו הולכים להעביר כובע קסמים. ממש קפוא מאחד לשני. בואו תעשו מעגל ותשבו.